משרד הביטחון שביקשו להיות בזום בבוקר הם הודיעו לנו שבגלל עניינים מבצעיים הם לא יגיעו. כל עובדי משרד הביטחון עניינים מבצעיים. לא, בהתחלה שר הביטחון אמרו שמי שיופיע זה מתאם הפעולות בשטחים, נכון? כן, המתפ"ש היה אמור להופיע. יש משהו, אדוני היושב-ראש, שאני לא מבין. רגע, שנייה, אני רק רוצה לעדכן אותך. והמל"ל הודיע בבוקר שהוא לא מגיע. כן. עכשיו, בוא נשמע. אפשר לשתף אותך במשהו? כנראה שיש לזה... שנה טובה, העכברים מתחילים לברוח. כנראה שיש לזה סיבה, לא קשור. אפשר לשתף אותך במשהו? אפרופו עניינים מבצעיים דחופים. היום דווקא בוועדת חוץ וביטחון, בדיון שנקבע עם ראש אכ"א, שהם כן באו, בא סגן הרמטכ"ל כדי להסתיר את ראש אכ"א ולא להביא. טוב, אנחנו ועדת הכלכלה. שהיה אמור להיות בעזה בעניינים מבצעיים, אבל פתאום התפנה לו זמן במפתיע, והוא ביטל את הביקור שלו בעזה. כל הכבוד. לא, אני אגיד לך, מי שהחליף אותו זה המתפ"ש. יכול להיות שאנחנו... או שאנחנו פחות חשובים מוועדת חוץ וביטחון, או שבגלל פורר הם לא באו.